פרשת השבוע, פרשת חיי שרה. בראשית, פרק כ"ד. ואברהם זקן בא בימים, ואדוני ברך את אברהם בכל. ויאמר אברהם אל עבדו, זקן ביתו המושל בכל אשר לו, שים נא ידך תחת ירחי ואשביעך, באדוני אלוהי השמיים ואלוהי הארץ, אשר לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני, אשר אנוכי יושב בקרבו, כי אל ארצי ואל מולדתי תלך, ולקחת אישה לבני ליצחק. ויאמר אליו העבד, אולי לא תובע אישה ללכת אחריי אל הארץ הזאת, השב אשיב את בנך אל הארץ אשר יצאת משם? ויאמר אליו אברהם, ישמר לך פן תשיב את בני שמה. אדוני אלוהי השמיים אשר לקחני מבית אבי ומארץ מולדתי ואשר דיבר לי ואשר נשבע לי לאמור לזרעך אתן את כל הארץ הזאת הוא ישלח מלאכו לפניך ולקחת אישה לבני משם ואם לא תובע אישה ללכת אחריך וניקית משבועתי זאת רק את בני לא תשב שמה וישם העבד את ידו תחת ירך אברהם אדוניו וישבע לו על הדבר הזה ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו וילך, וכל טוב אדוניו בידו, ויקם וילך אל ארם נהריים אל עיר נחור. ויברך הגמלים מחוץ לעיר, אל באר המים, לעת ערב, לעת צאת השואבות. ויאמר, אדוני, אלוהי אדוני אברהם, הקרא נא לפניי היום ועשה חסד עם אדוני אברהם. הנה אנוכי ניצב אל עין המים, ובנות אנשי העיר יוצאות לשאוב מים. והיה הנערה אשר אומר אליה, התינה קדך ואשתה, ואמרה שתה וגם גמליך אשקה, אותה הוכחת לעבדך ליצחק, ובה ידע כי עשית חסד עם אדוני. ויהי הוא, תרם קילה לדבר, והנה רבקה יוצאת, אשר יולדה לבתואל בן מלכה, האשת נחור אחי אברהם, וקדה על שכמה. והנערה, טובת מראה מאוד, בתולה, ואיש לא ידעה, ותרד העינה, ותמלא קדה ותעל. וירץ העבד לקראתה, ויאמר, הגמיעיני נא מעט מים מקדך. תומר, שתי אדוני, ותמהר ותורד קדה על ידה, ותשקעו. ותחל להשקותו, ותאמר גם לגמליך ישאב, עד אם כילו לשתות. ותמהר ותאר כדה אל השוקת, ותרץ עוד אל הבאר לשאוב, ותשאב לכל גמליו. איש משתפלה, מחריש לדעת, הצליח אדוני דרכה במלוא? והיא כאשר כילו הגמלים לשתות, ויקח האיש נזם זהב בקע משקלו, ושני צמידים על ידיה 10 זהב משקלם. ויאמר, בת מי את, הגידי נא לי, יש בית אביך מקום לנו ללין? ותאמר אליו, בת בתואל אנוכי, בן מלכה אשר ילדה לנחור. ותאמר אליו, גם תבן, גם מספור רב עמנו, גם מקום ללון. ויקוד האיש וישתחו לאדוני ויאמר, ברוך אדוני אלוהי אדוני אברהם, אשר לא עזב חסדו ועמיתו מאים אדוני, אנוכי בדרך נחני אדוני, בית אחי אדוני. ותרץ הנערה ותגד לבית אמה כדברים האלה. ולרבקה, אך, הוא שמו לבן, וירץ לבן אל האיש החוצה אל העין, והיא קראות את הנזם ואת הצמידים על יד אחותו, וכשמעו את דברי רבקה אחותו למור, כה דיבר אליי האיש, ויבוא אל האיש, והנה עומד על הגמלים על העין, ויאמר בוא ברוך אדוני, למה תעמוד בחוץ, ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים, ויבוא האיש הביתה, ויפתח הגמלים, ויתן תבן ומספול לגמלים, ומים לרחוץ רגליו, ורגלי אנשים אשר איתו, ויושם לפניו לאכול, ויאמר לא אוכל עד אם דיברתי דבריי, ויאמר, דבר. ויאמר, עבד אברהם אנוכי, ואדוני ברך את אדוני מאוד, ויגדל, ויתן לו צאן, ובקר, וכסף, וזהב, ועבדים, ושפחות, וגמלים, וחמורים, ותלד שרה אשת אדוני בן לאדוני, אחרי זקנתיו, ויתן לו את כל אשר לו, וישביעני אדוני לאמור, לא תיקח אישני, אישה לבני מבנות הכנעני, אשר אנוכי יושב בארצו, אם לא אל בית אבי תלך ואל משפחתי, ולקחת אישה לבני, ואומר אל אדוני, אולי לא תלך האישה אחריי, ויאמר אליי, אדוני אשר התהלכתי לפניו, ישלח מלאכו איתך, והצליח דרכך, ולקחת אישה לבני ממשפחתי ומבית אבי,
אז תנקה מעלתי כי תבוא אל משפחתי, ואם לא יתנו לך, והייתי נקי מעלתי. ואבה היום אל העין, ואומר, אדוני, אלוהי אדוני אברהם, אם יש חנה מצליח דרכי אשר אנוכי הולך אליה, הנה אנוכי ניצב על עין המים, והיה על מה יוצאת לשאוב, ואמרתי אליה, השקיני נע מעט מים מקדך, ואמרה, אליי גם אתה שתה וגם לגמליך ישאב, היא האישה אשר הוכיח אדוני לבין אדוני, אני תרם החלל לדבר אל ליבי, והנה רבקה יוצאת וחדה על שמך ותרד עינה ותשאב, ואומר אליה השקיני, ותמהר ותורד קדם מעליה, ותאמר שתה וגם גמליך השקה, ואשת וגם הגמלים ישקטה. ואשאל אותה ואומר, בת מי את? ותאמר, בת בתואל בן נחור אשר ילדה לו מלכה, ועשם הנזם על פיה והצמדים על ידיה, ואקוד ואשתחווה אל אדוני, ואברך את אדוני אלוהי אדוני אברהם, אשר הנחני בדרך אמת לקחת את בת אחי אדוני לבנו. ואתה, אם ישכם עושים חסד ואמת את אדוני, אגידו לי, ואם לא אגידו לי, ואפנה על ימין או על שמאל. ויען לבן ותואל ויאמרו, מאדוני יצא הדבר, לא נוכל לדבר אליך רע או טוב. הנה רבקה לפניך, כך ולך, ותהי אישה לבין אדוניך כאשר דיבר אדוני. והיא כאשר שמע עבד אברהם את דבריהם, וישתחו ארצה לאדוני, ויוצא העבד כלי כסף וכלי זהב ובגדים, ויתן לרבקה ומגדנות נתן לאחיה ולאמה, ויוכלו וישתו הוא ואנשים אשר עמו, וילינו ויקומו בבוקר, ויאמר, שלחוני לאדוני. ויאמר אחיה ואמה, תשב הנערה איתנו ימים או עשור, אחר תלך. ויאמר עליהם, אל תאחרו אותי, ואדוני הצליח דרכי, שלחוני ואלך לאדוני. ויאמרו, נקרא לנערה ונשאלה את פיה. ויקראו לרבקה, ויאמרו אליה, את תלכי עם האיש הזה? ותאמר, אלך. וישלחו את רבקה אחותם, ואת מניקתה, ואת עבד אברהם, ואת אנשיו, ויברכו את רבקה, ויאמרו לה, אחותני, את היי לאלפי רבבה, וירש זרעך את שער שונאיו, ותקם רבקה ונערותיה, ותרכבנה לגמלים, ותלכנה אחרי האיש. ויקח העבד את רבקה, וילך. ויצחק בא מבו באר לחי רוי, והוא יושב בארץ הנגב. ויצא ישחק לסוח בשדה לפנות ערב, וישא עיניו והר, והנה גמלים באים. ותישא רבקה את עיניה, ותראה את יצחק, ותיפול מעל הגמל, ותאמר אל העבד, מי האיש הלזה הולך בשדה לקראתנו? ויאמר העבד, הוא אדוני. ותיקח הצעיף, ותתקס, ויספר העבד ליצחק את כל הדברים אשר עשה. ויביאה יצחק האוהל לעשרה אמו, ויקח את רבקה, ותהיה לו לאישה, ויאהבה, וינחם יצחק אחרי אמו.